אהלן, עוד פעם חגי מערוץ הפרקטים והדקים. היום אנחנו הולכים לדבר על איזה פרקטים מתאימים לנו לנושא של חימום תת-רצפתי. בנינו פה איזושהי הדמיה שזה החימום, זה הריצוף שלנו, ועל זה זה הריצוף המקדים, ועל זה אנחנו הולכים לשים את הפרקט. ומעבר לעובדה שצריכים לבדוק את הלחות, שזה כבר הסברתי בסרטון אחר, אנחנו נדבר בעצם איזה פרקטים הכי נכונים. פרקט עץ, פרקט למינציה, פרקט SPC, איזה ספוגים, כל הדברים האלה, ואז ביחד נדע מה החומר הכי נכון שאנחנו החלטנו לשלב פרקט עם חימום תת-רצפתי. אבל כל הדברים האלה אחרי הפתיח. אוקיי, אז יש לנו בעצם בעיקרון אמרנו 3 משפחות של פרקטים, ובכל פרקטים יש פרקטים יותר מתאימים ופחות מתאימים לנושא הזה של חימום תת-רצפתי. בפרקט עץ למשל, אני תמיד אעדיף לעבוד עם עץ שהוא א' יחסית דק 10 מילימטר, ב' שיש לו פה מלמטה עץ לבנה, מה שהופך אותו בעצם לעץ מאוד מאוד איכותי, הוא גם עץ מאוד צפוף, הוא גם מעביר היטב את החום, ובמיוחד שעץ אני יכול להדביק אותו ישירות על הריצוף המקדים. ובעצם הוא נותן לי את המעבר חום הכי נכון. המשמעות של עץ בעובי 10 מילימטר, או אם אני אקח עץ בעובי של 14 מילימטר, המשמעות היא בתצרוכת אנרגיה משהו כמו 40%. חייבים להבין את זה. עכשיו, לא רק שהעובי משפיע, אלא גם התשתית של העץ. זאת אומרת שפה כשיש לי עץ אורן, שהוא עץ מבודד נהדר, אבל אנחנו לא רוצים בידוד. אנחנו רוצים עץ קשה וצפוף, שיעביר לנו היטב את החום. אנחנו מדברים פה כמעט על פער של 45% בתצרוכת האנרגיה. אז יש מערכות שהן לא מרגישות את זה מבחינת הכסף בסוף, אז אני לא יודע כמה זה יוצא, אבל זה עוד 40-45% בתצרוכת האנרגיה, ויש מערכות שהמשמעות היא בכסף, בחשבון חשמל, היא פשוט דרמטית בנושא הזה. אם בכל זאת אין לנו תקציב לפרקט עץ, ואנחנו החלטנו ללכת לפרקט למינציה. בתוך עולם פרקט הלמינציה, יש לנו פרקט למינציה שהוא בעצם בנוי מחומר שנקרא HDF, והחומר למינציה כחומר למינציה הוא מצוין כי הוא חומר מאוד צפוף. הנקודה היא שלמינציה אנחנו כבר לא יכולים להניח ישירות על הריצוף המקדים. אנחנו חייבים לשים פה באמצע, בתווך, איזשהו ספוג. וכאן יש 2 ספוגים, זה הספוג הסטנדרטי שלנו. הספוג הסטנדרטי, ההתנגדות הטרמית שלו היא 0.07, פי 3.5 יותר מאשר ספוג יהודי לחימום תת-רצפתי. הספוג היהודי הזה לחימום תת-רצפתי הוא בעובי של 1 מילימטר, עם R טרמי של 0.02, לעומת 0.07. אתה אומר 0.0 זה לא בעיה כאילו. לא, יש פה הבדל של פי 3 ומשהו, בהבדלים בכמות התצרוכת אנרגיה. זאת אומרת, כבר אנחנו לא מדברים על עוד 50%, אנחנו מדברים פה על עוד 300%. זאת אומרת, אנחנו נצטרך לעבוד, הרבה יותר נכון לעבוד עם הספוג הזה שמיוחד לחימום תת-רצפתי. הוא דק, והוא הרבה יותר צפוף, והוא מעביר צ'יק צ'ק את החימום בעצם, לעומת הספוג הסטנדרטי, שפשוט הוא מבודד טוב, הוא מבודד לא רע, בואו נגיד ככה, ואז בעצם הוא מייצר אפקט הפוך לחימום תת-רצפתי, וזה נכון לגבי הפרקט למינציה. גם בתוך עולם פרקט הלמינציה הייתי מעדיף לעבוד עם פרקט למינציה שהוא עמיד בלחות ובמים. עמיד, זאת אומרת, הכוונה היא שהוא גם אם נשים עליו עד 3 שעות מים בחיבורים בינו לבין עוד לוח, כאילו, לא יקרה לו כלום. זאת אומרת, זה פרקט שנקרא עמיד במים. 3 שעות, 4 שעות, וגם יש כאלה פרקטים שמחזיקים גם 50 שעות. אז הפרקט כזה הוא הרבה יותר טוב, כי הוא הרבה פחות מגיב לנושא הזה של החום והקור, ההתכווצות וההתפשטות של המערכת חימום, שהיא יחסית מייצרת יותר הפרשי טמפרטורה דרמטיים בחורף, כשאנחנו מפעילים את המערכת החימום תת-רצפתית. החומר האחרון שאני אדבר עליו, שבאופן כללי אני הרבה פחות אוהב אותו באופן כללי, זה החומר שנקרא SPC. ה-SPC מגיע כבר עם ספוג מובנה. מכיוון שהוא מגיע עם ספוג מובנה, זה ספוג שהוא גם טוב לחימום תת-רצפתי, רק ה-SPC א' נורא מוגבל בטמפרטורות, זאת אומרת אנחנו לא נעלה את הטמפרטורה של החדר ליותר מאשר 20-21 מעלות. דבר שני, ה-SPC, כמה שהוא כביכול חומר שהוא 100% נגד מים,
הוא מגיב יחסית מאוד גרוע להרבה מאוד מים, במיוחד אם צריכים לחלחל מים או מלמטה או מים לעלות מכיוון של החימום התת-רצפתי. אז ה-SPC הוא כעיקרון מובנה כן לחימום תת-רצפתי, אבל מכיוון שהם חומרים, אני לא רוצה להגיד באופן כללי על כולם, אבל הרבה חומרים בשוק הם לא חומרים כל כך איכותיים. אני הרבה יותר מעדיף לעבוד עם הפרקט למינציה שמוגדר 50% נגד מים, וגם במקרה שיש לו, ובטח כשיש לנו חימום תת-רצפתי, ואז לעבוד עם הפרקט למינציה שהוא מוגדר 50% נגד מים, עם הספוג המיוחד לחימום תת-רצפתי. אני מקווה שנתתי טיפים, אני נותן לכם את הטיפים האלה בעיקר בעקבות המון פניות והמון בעיות ותקלות שאני נתקל בהם בשטח, ובעיות מאנשים שמבקשים ממני בוא תפתור לנו את הבעיה, ואני לפעמים מצליח והרבה פעמים אני לא יכול, כי זה כבר בדיעבד, זה חוכמה שבדיעבד, ואז אני החלטתי להעלות את הסרטון הזה כדי לנסות למנוע את הבעיות לעתיד, שלא יפנו אליי בדיעבד. ואם יש לכם עוד שאלות, אנחנו נשמח אם תפנו אלינו. יש את כל הפרטים שלנו כמובן למטה, יש חלק מהכישורים שכדאי לכם להשתמש בהם, כמו לספוג חימום תת-רצפתי או כל מיני דברים כאלה, ואנחנו מקווים שעזרנו לכם. אנחנו נתראה בסרטון הבא, יש לנו עוד סרטון בנושא הזה של בדיקת לחות, אבל זה בפעם הבאה. תודה ולהתראות.